שלום. רון אייל, מנכ"ל ומייסד חברת ברוטו. מה שאנחנו עושים בגדול, אנחנו מפתחים פתרונות לסינון אוויר, פתרונות הוליסטיים לטיפול באוויר. אני כפיר מיטל, CIO של ארגון בעצמי. התפקיד שלי הוא לנהל את כל התהליכים הדיגיטליים והטכנולוגיים סביב התוכניות, בתוך התוכניות ועם המשתתפים. שמי נתי כהן ואני מנהל מערכות מידע ברשות הטבע והגנים. אנחנו בעצם גוף נורא דינמי, מאוד ייחודי בנוף. אנחנו זקוקים לכלים הנכונים והאתגר שלי הוא לאתר אותם ולאפשר עבודה טובה יותר. האתגר הכי גדול בעבודה שלי זה לספק כלים דיגיטליים וטכנולוגיים לעובדי הארגון ולמשתתפי התוכניות. אז אחד האתגרים הכי גדולים שלנו, שאנחנו כחברת סטארט-אפ, אנחנו כל הזמן מפתחים מוצרים ואנחנו מעבירים אותם מפיתוח לייצור. כשאנחנו מפתחים מוצרים, חשוב לנו מאוד להיות יעילים, גם בשעות מהנדס וגם בצורת עבודה, אנחנו חייבים להיות מהירים. מהירות זה הדבר. מחשבי B1 של אסוס אפשרו לנו להכשיר את אנשים בצורה קלה ויעילה לצרכים הדיגיטליים שלהם ולהקנות להם יכולות של עצמאות כלכלית בעולם החדש ולאפשר להם היפרדות והתלות בגורם האלים מבחינה כלכלית. המחשבים של אסוס עזרו לי להגשים את מטרות הארגון. אני אקח לדוגמה את ה-B7 שסופק ליחידות הפיקוח. מדובר בהתקן חזק, בתקן צבאי. שם אסוס ענו בהצלחה, אפשר להגיד בהצלחה יתרה על הדרישה. אנחנו חברת סטארט-אפ, אנחנו מפתחים כל הזמן מוצרים. ובשביל זה אנחנו משתמשים בתוכנות שהן מאוד כבדות ומאוד מעמיסות על המחשב. מאז שקנינו את ה-B9, העבודה מדהימה, היא חלקה, זה רץ. בסופו של דבר, זה חוזר אליי בחזרה, גם בזמן של המהנדס, וגם ביכולת של הצוות לדנבר ולהיות מבסוט מהסביבת עבודה שלו. תראה, אנחנו ואסוס, סיפור אהבה. מה, נגיד לך את זה במשפט אחד, אסוס נתנו לי פשוט שקט תעשייתי ושלווה נפשית. בסופו של דבר, ארגון בעצמי ואסוס זה סיפור של שותפות אמיתית. תודה רבה לכם חברים, וצאו לטייל. ואני מאחל לכולנו שנמשיך לנשום אוויר נקי. תודה רבה לכם, ובואו להתנדב אצלנו בארגון.